המשנה לראש הממשלה והשר לעניינים אסטרטגיים משה בוגי יעלון, האלוף במיל' עמוס מלכה, חבריי במועצת העיר, שותפי לדרך אלי קולס, כבוד הרב קליין, הנהלת ועד קריית חיים, יקירות ויקירים, קהל נכבד. בשבוע הבא נחוג את חג החנוכה ונדליק נר ראשון. את נרות החנוכה מצווים לנו להניח בפתח הבית, מבחוץ, והסיבה לכך הינה שהיהדות מעיקרה מצווה לאדם שלא ידאג רק לעצמו, אלא גם לזולתו. סמוך לחג החנוכה, חג שבמצוותו העיקרית מגולמת הדאגה לזולת, אנו מתכנסים בכדי להוקיר את אלה שהדאגה לזולת היא להם דרך חיים. אלה שבכל השנים מקדישים ממרצם ומזמנם בהתנדבות לטובת החברה והקהילה. אלה שעושים מעשיהם בצנעה, באהבה ובמסירות, שלא על מנת לקבל דבר, ובמעשיהם הופכים את עולמנו לעולם טוב יותר. יקירות ויקירים נכבדים, אתם מהווים דוגמה ומופת לבני קריית חיים, שמאז הקמתה חרתה על דגלה את המחויבות החברתית והעזרה ההדדית. אינכם עמוד התווך של הקהילה בקריה. דרככם מלמדת כי ערך ההתנדבות חוצה גבולות, עדות ומפלגות, כי אדם לאדם אדם. הערכים של אחריות הדדית, מעורבות ציבורית ועזרה לזולת הם שמהווים את היסודות לאיכות החיים של קהילה ומטביעים חותמם על אופייה. ברצוני לומר לכם תודה בשם תושבי קריית חיים על עשייתכם, על מסירותכם, היותכם מודל לחיקוי עליו מחנך את הדורות הבאים. אני מאחל לכם מעומק הלב בריאות טובה ואריכות ימים.